של פעם בחיים. עכשיו ורק עכשיו. חייגו חינם, כוכבית. מבצעת גמר המלאי. בר המפרסם, מאת גולן נוחיין. גולן, בוקר טוב. בוקר אור, מה העניינים? מה העניינים? סנדר. בסדר, לא יודע איך עוד לא יצא לי לדבר על זה, אבל שופרסל השיקו לפני כבר יותר מאיזה 3 חודשים שפה חדשה עם ציון ברוך. כן. מכירים, ראיתם? שהוא מוצרים הוא... מדברים. כן, פעם הוא צנצנת קפה ואוכל כן, קלפים לא כן. וקטשופ, שבוע שעבר כן, הוא היה דק. כן, ויש זוג שזה טלי אורן ויוסי משהו, הם כאילו הולכים בסופר וזה, כן. כן, כן. כן. צא, אני מאוד אוהב, מאוד אוהב, גם ציון ברוך, בחירה מעולה, הוא גם בכל תחפושת הוא משחק דמות אחרת וזה מצחיק. בלתי נמנע משחקי מילים שיש שם, כשהוא היה מיקסר אז היה לו תפסיקי להרבב אותי והשבוע הוא דג. זה קצת נמנע. יש לו, תראו מה זה ילדים, נותנים להם אצבע, רוצים את כל הדג. אבל זה נסלח, זה שפה יפה, אני מאוד אוהב את הגריד הזה. יפה. שמעתי שדיברתם על פרסומת של אפריל עם אסתי גינזבורג וטעוניה. כן. לא שמעתי מה אמרתם, רוצים לתת לי תקציר, אני יכול לנחש. נחש ו... תקציר. ודלג, נחש ודלג. נחש ודלג. שאתה לא מסוגל להחליט אם זה יותר גזעני או יותר סקסיסטי, עד שבסוף אתה מגיע למסקנה שזה שניהם במידה שווה, ואתה מקיק קצת בפה וזהו. וכך יוצרים בולטות. עוד משלב... בולטות! נכון! שכחתי שהמטרה שלנו... בחיים היא בולטות. זה פרסומת, צריך שידברו עליה. גם אם ישלמו לי את מה ששילמו לטהוניה כדי שתגלם את המשרתת הקושית של אסתי גינזבורג, אני לא אשתכנע להיכנס לאפריל בחיים שלי. העיקר הבולטות. הן מתחלפות. הן מתחלפות, נכון שהן מתחלפות. אבל אתה לא מבין גולן, באמת ניהלנו פשוט השיחה הזאת אתמול, אז חבל על הדקות, אבל גם זה שהן מתחלפות, זה כאילו הטוויסט שפותר את זה, לא הופך את זה לשוויוני, כי זה בדיוק על משקל הטוויסט ההפוך, ההפתעה, כי זה לא צריך להיות ככה. אתה מבין? לא משנה, עזוב, סע. לא, הן באות לזה ממקום של כוח, הן חוגגות את המיניות שלהן. אגב, ידוע שכשאת מורחת לך, את חוגגת את המיניות. חוגגת את המיניות שלך, כשהמשרתת שלך מורחת לך. על קמפיין השירותים של נייר טואלט לילי, הבנתי שכבר גם דיברתם, נכון? להתחיל בלך לסיים ברך. כן, נכון. זה גדל עליי, זה גדל עליי. אני כבר מחבב את זה קצת. אני רוצה להגיד לטובת הקמפיין הזה, שאני מעריך את הניסיון, שהוא מביך ככל שלא יהיה, לדבר על מה שלאף אחד אין אומץ לדבר עליו. אנחנו כבר דנו בפינה פעם, שנייר טואלט זה מוצר בעייתי, ופה במקום לקחת אותם את הכלב גור כלבים הזה שמתפלש לו בגליל נייר טואלט בחדר ולא יודע איך לצאת ממנו, עשו משהו אחר. זה גם לא בדיוק לנייר טואלט, יותר למגבונים הלכים האלה, מגבוני שהגברת מספרת כן, מעדן ג'וי בסרט חדש. אגב, זה גם יוצר בולטות. נכון, זה גם יוצר בולטות. מעדן ג'וי סרט מצחיק, תקשיב, זה סרט נהדר. בסרט השלישי, מה שנראה העשוי היה בהשקה, הולך לאט לאט ונהיה קלט, משחק אדיר של צחי גרד, וטקסטים קרועים יותר מפעם לפעם. אני גם אוהב את הפרסומת הזאת מאוד. מזכיר שמדובר במעדן של שטראוס, לא עוד נשים בלבן חוצות שדות שיבולים עם ילדים על הכתפיים. זה כאילו פונה לקהל צעיר יותר. גם השם וגם זה קרוע לגמרי. אני מאוד אוהב את הבגודל של הראש שלכם, שזה הולך ותופס. יש איזה, זה כל פעם שאני רואה את זה מזכיר לי, אם אפשר, כשניה רגע, פאוזה, יש לחולה אהבה שיקון ג' את איבגי, שמנסה להיכנס לבית של אמא שלו, אתם מכירים את הסרט? כן. אני מכיר, לא זוכר. והרב של השכונה, הוא מנסה להגיד לו, תשמע, מה קורה, אתה צריך כבר אישה לחיים, אז איבגי אומר לו, הרב שמואל, אני אתמול זרקתי אלמנה אחת מקריית בחיים מערב, עם דגדגן בגודל של הראש שלך, זה נורא נורא מצחיק. זה אשורה, מחולה. אני גם לא זוכר את זה. זה ענק. חבל, נשמע אשורה בלתי נשכחת. שוקולד השחר בקמפיין לפסח, אחד המוצרים הנמכרים ביותר בפסח כמובן. אגב, כולם קוראים לו שוקולד השחר, למרות שהשם הרשמי שלו הוא... שחר העולה? שחר העולה. המילה שוקולד בכלל לא מוזכרת בפרסומת, גם לא על האריזה עצמה. זה קטע. אז מה, הם אומרים בפרסומת השחר העולה? כן. קצת טעות מצידם, לא? צריך לקרוא לזה שוקולד. כמו ילד, השחר העולה, יש שם את שירלי בוגנים שמורחת שוקולד על מצה, כמובן, נראה $1,000,000, מפזרת בננות. וכמה שזה נראה מוזר, אני מאוד אוהב את זה, ש...
שהם כאילו לא הולכים על האובייס של למרוח שוקולד על מצה, אלא בננות, שוקולד, עוד מצה, עוד שוקולד. שירלי בוגנים אוכלת מצה עם שוקולד ובננות? אני כלב. אף אחד לא נראה כמו שירלי בוגנים לאכול מצה עם שוקולד שחר ובננות. מבטיח לכולכם. ואז הבישי נותנת... אגב, יש לי איזה חשד, אני לא בטוח שהוא נכון, אז אל תפוס אותי במילה. אני חושב שבשוקולד השחר אין שוקולד. יכול להיות שזה... שזה רק קקאו. שזה מין קרם בטעם כזה. קרם, זה... צמחראו קצת? אבל אני לא סגור, זאת אומרת, יכול להיות שזה טעות. בגלל זה כאילו אולי לא אומרים שוקולד. יכול להיות. טוב חברים, לסיום, אני רוצה... רגע, לחפש שוקולד יש לך מרכיבים. דבר. להמליץ על תערוכה שמנהל קריאיטיב דיגיטל במשרד פרסום יהושע TBWA, קוראים לו גיל קורן, ויש לו תערוכה... בגלריה קסיאל, היא נקראת The Art of Gil Goren. תערוכה מדהימה, יש גם עמוד בפייסבוק, The Art of Gil Goren. כנסו, אסיים בציטוט מתוך הפייסבוק שקראתי השבוע מעולה. הפרסומת של קוקה קולה נראית לי ממוחזרת. אה? הבנתם? ציטוט שצריך היה להישאר בפייסבוק. לא נכון, הבנת, נראה לי איזה. אוף, למה אין רשימה של המרכיבים? זה עכשיו סקרן אותי. זה בטוח בטעם שוקולד, אבל אני לא יודע אם פיזית יש בזה... כי יש הרי גם חלבי וגם פרווה, אז זה ממש מסקרן אותי עכשיו. יאללה גולן, מתי אתה בא למרוח לי לק על האצבעות בשביל הבולטות שלי? אם אתה מבטיח שנתחלף אביעד, אני מבטיח בולטות. יאללה ביי, יום טוב.